משהו ככה בין לבין. עומר אסתרון, ארז גוריון, עופר מנהיים. זו השלישייה של לפניכם שתנהל את המשחק הזה. אם כך, משחק מספר אחד בסדרת רבע גמר הפלייאוף. זה מה שמצפה לנו, מכבי אלקטרו תל אביב מול מועדון כדורסל הבקעה, והנה אוהדת בירוק. זה אולי למכבי חיפה כדורגל, יותר מאוחר. סלטיקס, לא? לסלטיקס, תשובה נכונה. שיחקו אותה הסלטיקס. שיחקו אותה בגדול. אחת אחת, בלי רונדו, בלי אלן. לא רע. מול אטלנטה בחוץ, 87-80. אנחנו נעביר לכם משחקי NBA בשיגעון. כל סוף שבוע, 3-4 משחקים, עד לסוף המר, וכמובן נלווה את ליגת לוטו עד הסוף המתוק. בטח אם אתם שואלים את האוהדים הצהובים של מכבי תל אביב, או את הבחורה היפה הזאת. פעמיים נפגשו שתי הקבוצות הללו, העונה זו מול זו. מכבי תל אביב במחזור העשירי מנצחת כאן, לא בקלות, אלי. שידרנו את המשחק הזה ביחד. היה 17 הפרש כבר לבקעה באמצע הרבע השני. נגמר ב-10 הפרש למכבי, אבל ההפרש מרמה היה הרבה יותר צמוד. הוא במחזור ה-21 בגני תקווה. גם שם מכבי לא דילה יותר מדי, אבל פה ההפרש משקר הפוך. נגמר 88-76. המשותף לשני המשחקים, אולי גם למשחק שיהיה הערב, זה העובדה שמכבי באה אז, היא באה לסדרה עם פנאתינייקוס אחרי משחק מספר 4. אז למשחק הראשון העונה היא באה אחרי משחקים בחמישי ושבת, ושיחקה פה כבר בראשון. והיום היא באה אחרי הגמר האדריאטית, וגלדסטון עוד לא אמר לנו מה מצב האלכוהול בדמם של שחקני מכבי. אוקיי, אני כמו שאני מכיר... יכול להיות שהוא לא גבוה, כי האדריאטית בכל זאת זה לא היה זה, אבל ראיתי כל מיני תמונות שהיו כל מיני בקבוקים עם אחוז אלכוהול כזה ואחר. שמע, במכבי תל אביב סמכו פעם או פעמיים בשנים האחרונות, יודעים איך להוציא את השחקנים מחגיגות. כן, במכבי אבל יודעים ממש, אתה יודע, איך להוריד מהר את די האלכוהול בצורה מהירה, אז בוא לא נבנה על זה. אם כך, מקום ראשון בטבלה, מכבי אלקטרו תל אביב מול השמינית. מועדון כדורסל הבקעה, אנחנו זוכרים איך היא התגלגלה למקום השמיני עם אותו משחק עם סיום מפוקפק, מה שנקרא, מול נתניה מאוד. בקופסל. אבל היא כאן, וגם מכבי אלקטרה כאן, ועומר אסתרון עם סידורים אחרונים, מוציא לדרך את המשחק, והוא גילן ווטר מול הנדריקס, מכבי אלקטרה תל אביב מול מועדון כדורסל הבקעה, כדור ראשון אוחיון, כדור ראשון צהוב. חסקל סקוור מצובת עליו, והכדור הראשון הולך לאליהו על האותיות. מעדיף חזרה, את אוחיון מקבל בתוך הצבע, לנקפורד לשלוש, שמאלה מדי. פרנק רובינסון לא מצליח להעביר את הכדור הזה, ויוגב מקבל את התשואות מן הקהל, שלא הספיק ככה להתחמם בכיסאות. שוט מדהים, יוגב תוקף ריבאונד התקפה, הולך, לוחץ. מוציא את סמית לשלוש, זה גם הולך החוצה. גילן ווטר על הריבאונד, שחקן שהצטרף לקבוצה הזאת רק לפני 6-7 מחזורים. לא יציב, זה אנדרסטייטמנט לגבי מה שרואים ממנו. בצוגות נפל מול כדורסל קצת יותר טוב. הנה הכדור עכשיו אצל גרינבוים. תאי גרינבוים גם כן, אתה יודע, לא עשה את הקפיצה המקובה השנה. מסתבך, הכדור הזה הולך לו כמעט לאיבוד, מגיע לאוחיון. הנדריקס ברחוק, אוחיון לא רואה אותו. עושה את האחד על אחד שלו, אליהו, שם נקודות לשונה. תספר ליאור אליהו, מרגיש יותר קליל. חודש וחצי האחרונים, אחרי הסדרה עם פנאתינייקוס, כל משחק ליאור אליהו בספרות כפולות. יאו, גילן ווטר עם הפעולה הראשונה שלו, לא מצליח לייצר שתיים מטריקס על הריבאונד. הדבר הכי חשוב של הבקעה בהגנה זה לא לתת למכבי את האחוזים הגבוהים משתי נקודות, הסלים הקלים, אם זה בפאסט ברק, אם זה בהתגלגלות בפיק אנד רול. אם אני מאמן, אתה מבין, אני אין מה לעשות, אני מאמר על הזריקה משלוש של מכבי, אבל הנה, אתה רואה ריבאונד התקפה, כל הדברים האלה זה סוג דברים שאתה בתור מאמן חייב כל הזמן להכניס למודעות של הקבוצה שלך. נגד מכבי, אתה לא סופג, אתה סופג מינימום סלים בצבע. סמיתו השחקן היחידי במכבי שפתח בחמישייה הראשונה בכל פעם שהתלבש בליגה. כידוע, מכבי תל אביב רושמת רק ארבעה דברים. תשע פעמים אבל הוא לא התלבש. כן. תשע פעמים זה המספרים שפפלוקס התלבש. בדיוק. שמונה פעמים למעשה פפלוקס. אבל כן, ככה זה חלק מהעונה המשוגעת של מכבי תל אביב, עם השיבוצים האינסופיים שעושה דיוויד בלאט ממשחק למשחק. סקוורר! שתוגע, בסוף שעון. עוד נקודות לקבוצה האורחת, גם למקומית יש רק שתיים. אולי תרוויח עוד שתיים מן הקו עכשיו, ליאור אליהו ייגש לזרוק.
טעות של דיון דאו, אליאור אליהו רחוק מהסל, הוא מחפש את ההצמדות. בוא נראה את הריפליי, יוגב קודם כל בהתקפה הקודמת. הנה עוד פעם, דיון דאו נצמד, ליאור בסבסוב הולך פנימה. גם כאן, דיון דאו נצמד מדי לליאור, ליאור כדרור אחד והוא בתוך הטבעת. אליהו מחטיא את הזריקה הראשונה שלו, מילה טובה על הקהל בהיכל נוקיה, אתה יודע, ביום של חצאי גמר בכדורגל עם שידורים ישירים בטלוויזיה, אמצע השבוע כזה, לא לפה ולא לשם. חלק מהקהל ישן פה כבר. הם מגיעים לכאן, כמה? בינתיים, יש פה איזה 2,000 צופים לפחות, אולי יותר, וזה יפה, זה יפה. ליאור אליהו מעלה את מכבי ל-3-0, ושתי דקות וחצי של כדורסל. הנה סקוור. נאבד כדור, מה אומר סטרון? מגיעת רגל. לא נגע, לא הייתי קרוב. אומר לו, לנקפורד, תסתכל למעלה על הילוף חוזר. תראה שלא היה ולא נברא, בוא נראה. קודם כל גבים יותר... צודק, הנדריקס. צודק, היה נקי. היה נקי. גילן מוטר, תשמע, הוא שחקן, אתה רואה, הוא לא חוסם, הוא מחפש, אתה יודע, את הפיק אנד פאפ החוצה. דאווה ל-3. גם זה בחוץ, רובינסון מול 4 צהובים, שכיף, 2, כן, איזה אטלט פרנק רובינסון. מישהו זוכר שהוא הגיע בתחילת העונה יחסית על חשבונו של... פינוק. דנילו פינוק, שנתפס מהשן דבר מה לא חוקי. הגיע פרנק רובינסון ששנה שעברה היה בחיפה, ראו בו את הפוטנציאל, היה זמין מה שנקרא, הביאו אותו לבקעה, נתן עונה לא רעה. להתחשב בכך שלא פתח אותה. גם לנקפורד לא פתח את העונה במכבי תל אביב, והוא עם הכדור עכשיו. זהו סמית לאליהו. עושה את הסיבוב שלו, מעדיף בחוץ את אוחיון. לנקפורד. סמית ל-3. שלושה ראשונה נכנסת במשחק הזה. עדיף להמר על הזריקה מ-3 של לנקפורד מאשר של סמית. אז הריצה מבועטת כלפי סמית. גילן מוטר עם 2-11 מאז שהוא הגיע לארץ, עכשיו הוא 2-12, מעדיף את הזריקה מ-3, לא בדיוק שחקן פנים קלאסי להחליף את רשום פרימן. צעדים. עבירה זו ל-13, עבירה ראשונה. דווין סמית, 29, מה שנקרא בשיא הקריירה של שחקן, אתה יודע, מבחינת הגיל לפחות. הנדריקס, אוהב את הזריקה הזאת. חצי מרחק, כמובן. 8-2, מכבי תל אביב. כדור אצל פרנק רובינסון, מחפש את גרינבוים, רוצה דווקא את סקוורר. מי בא לקבל? גילן ווטר, פנוי, מסתובב, הולך. גילן ווטר. הנדריקס רוצה, הוא מקבל. מחפש למי למצוא. מעדיף את החפירה, מעדיף עכשיו להסתבך קצת, אבל... כמעט מגלגל 2, רובינסון על הריבאונד. שהוא קצת תקוע בהתקפות של מכבי תל אביב. טבעי אבל, טבעי. מכבי בא מ-AI. כבר ליגה אדרגית מאוד היה חשוב לשחקנים. ראית איך הם באו מוכנים על הפתיחה. ואמרנו גילן ווטר, שחקן לא צפוי. אני ראיתי אותו כבר ב2-3 משחקים עם איירבולים מטורפים מה-3. והנה הוא משחיל כאן 3. שנחות חידה לצופים איזה משחק זה השנה של מכבי ויזכו במוזלי או במה? או בצפייה איתך במשחק NBA. איזו חסימה של הנדריקס, אבל גילן ווטר יכול להעלות את הבקעה ליתרון. אתה יודע איזה משחק זה של מכבי עונה? תחילת שנות ה-80, מה שנקרא. יפה. 82, 3, 4. יפה. מאזן 71-11. לא רע. וואו, אין מאזנים כאלה ב-NBA. נכון, העונה היא 82 משחקים. אולי הכי הטובה הייתה שיקגו ב-96 עם 70-12. 72-10. שעה, 72-10, אוקיי. העונה הגדולה של הג'ורדנים. עונת האליפות. הלייקרס התקרבו פעם בשנות ה-80 לממוצע דומה, אבל אף אחד מאז לא מתקרבת. גילן ווטר קובע שוויון, פותח לא רע בסך הכל. רוב הנקודות של הקבוצה עד עכשיו שלו, בניצחונות הוא פשוט מצוין, כמו שאתם רואים. למרות שהוא משחק יותר, משחק פחות, בהפסדים הוא קולע פחות, משחק יותר, ואשכנזי צריך לגרד בראש מה לעשות עם המתמטיקה הזאת. הנה דייוויד בלו שנכנס לשחק, גם שון ג'יימס על המגרש.
סט הפעולה הראשונה שלו ג'יימס, קצר מדי, דילן ווטר, קולקטיבי. יש לו גם ריבאונד. יחס כאן סקוארר. מה עושה סקוארר? כמעט שתי נקודות. אבל רק כמעט. בא אליהו לקבל מסמית, מחזיר לו. הנה אוחיון. יופי של כדור לשון ג'יימס, מחתים מסנטימטר ונתקן מחתים מסנטימטר. כן, אבל זה טעות של הביקה. מי הולך שני שחקנים על יוגב אוחיון, שיוגב מחפש את המסירה, ואנחנו ראינו את יכולות המסירה שלו בגמר הליגה האדריאטית גם עם שבעה אסיסטים. קאבי מחפשים את ההתגלגלויות האלה ואת המסירה. רובינסון מחפש שלושה, לא מוצא אותה. קאבי תל אביב ככה בפתיחה... לא, איי איי איי. תוצאה בהתאם, רק נקודה לצהובים. הנה בלו. סמית עכשיו על גרינבוים, גבוה וחזק ממנו, שם בקלות סתם. תרגיל נהדר של מכבי, הולכת על ה... יש לי עכשיו עם הרכב גבוה, מורידה את סמית על גרינבוים למטה. פה הייתה צריכה לבוא עזרה של הביקה, יכול להיות גם מצב שהביקה באיזושהי סיטואציה, למרות שהם מפחדים לעבור לאזורית, שבלו וסמית במגרש אתה מפחד, אבל אתה יודע, לפעמים אין ברירות. גם אשכנזי ארוך חילוף ראשון, גור פורט. זה סתם מגריר בכדורסל הישראלי. נכנס על חשבונו של גרינבוים כמובן, שלא תרם מי יודע מה בלשון המעטה למשחק של הקבוצה שלו עד עכשיו. אשכנזי מתאים את עצמו מבחינת ההרכב. לא רוצה ליצור מצב של יתרון פיזי או יתרון בגובה של מכבי על הביקה. ליאו. אוחיון, בחוץ, ג'יימס לא משתלט על הריבאונד. גיא פניני ייכנס אצל דויד בלאט בהזדמנות ראשונה. נתן את סקוארר עם הכדור. מה רוצה סקוארר לעשות? לאן? נכנס לתוך היער, סמית עכשיו, אחד על אחד על רובינסון, מגלגל כדור. נמרח שם על איזה, על הקמע לדעתי של מכבי. סקוארר. שלושה יש לו, הפרש רק שתיים למכבי. אוחיון. סמית קצר מדי, דאוור לא מצליח להשתלט על הריבאונד. בלו לשלוש, תרשום. תרשום אין אין אאוט. מי לוקח את הכדור הזה? אוחיון, מהיר מכולם. תראה מה זה. שוב בלו, שוב לשלוש. היה את ההפכה של לחמם את הידוק. אדריאטית או לא, מכבי במגרש הזה לא תיתן לאף אחד לקחת לוז בול. ניר כהן ניכנס בבקעה. לנפורד חוזר על חשבונו של אליהו. התחילה הרכבת. ההפרש עכשיו עומד על חמש. שתי הקבוצות עם 2 מ-6 מחוץ לקשת, שזה 33%. יש לנו קצב לא רע לאחר שהמשחק הזה התחיל בצורה מאוד מגומגמת. בלו נשאר שם מחוץ לקשת, ידע מה שאף אחד לא ידע כנראה, שהכדור יחזור אליו. תשמע, תקח את הכדור, הכדור היום אצלך למטה. גילין ווטר עכשיו! לא לוקח שבועים. גילין ווטר. מישהו שם אחז בשון ג'יימס ומנע ממנו לעלות לחסום. אמר גוריון, לא שמתי לב. Next time around. בעשרה, 14, מכבי תל אביב, 2-10 לסיום הרבע הראשון. פניני מחפש את ג'יימס. דרך בלו, הכדור הזה הולך יותר קשה, אבל השופטים תופסים את ניר כהן דוחף שם. בסך הכל פאול שלישי קבוצתי של הביקה, זה גם סוג הדברים שאתה חייב להשתמש אצל נגד מכבי. בעיקר שלא יגיעו למצבי קליעה טובים מתחת הסל. והנה אשכנזי הולך מה שנקרא לעומק הספסל, חילוף כבר, חילוף שלישי שלו. נכנס ברנר על חשבונו של סקוארר, והנה פניני. מוביל את הליגה באחוזים מחוץ לקשת גיא פניני. לנקפורד כמעט מאבד את הכדור הזה, לא רק כמעט, מאבד. לנקפורד שהיה מצוין שלשום, אתה רואה איזה מסוג המשחקים שהוא צריך, לא יודע, קפה חזק, איזה שוקולד מריר, משהו צריך להתעורר. איזה צ'פחה. שימי גור פורט, זהו כהן. ברנר מול לנקפורד.
10 לזרוק. גילן ווטר מובלו. זורק זריקה קשה וצולף אותה. גילן ווטר. זה רבע נהדר לגילן ווטר. תשמע, מראה לנו הכל. שתי שלשות. הטבעה, ריבאונדים, זריקה מחצי מרחק. בלום מחזיר לו עכשיו אחת הראש. 12 מתוך ה-17 של הבקעה. שייכות לגילן ווטר. שאלה, אתה יודע כמה? כמה כוח עוד יש לך להחזיק מול הגנה קשה? שאתה בעצמך צריך לשמור חזק. אחת הבעיות של מכבי תמיד זה עם גבוהים שזורקים, קולים מבחוץ. מסירה קצת מופרעת של ברנר לרובינסון, אבל שופטים אומרים, עבירה תחת הסל של סמית. הסמית יוצא החוצה, אליהו שוב חוזר, אתה יודע, אנחנו עדיין ברבע הראשון, וזה שחקנים שכבר יצאו ונכנסו פעמיים. בוא לא נשכח אבל הרוטציה של דיוויד בלט היום היא 8 שחקנים. טל בורשטיין, שהיה טוב מאוד פה במשחק הראשון בין הקבוצות, לא נמצא. בסופו איננו. אבל לפעמים, זה שאתה משחק עם 8 שחקנים, זה דווקא טוב למכבי, אין הרבה חילופים, שחקנים מרגישים בטוחים, מחטיאים, לא מחטיאים, לא מסתכלים לספסל לדיוויד בלט אם הוא יחליף אותם. גילן ווטר. מגזים. סליחה. סליחה. בלו, מטר וחצי מחוץ לקשת. יש לנו מטווח שלשות ברבע הזה. שש כאלה כבר נכנסו. אני לא יודע אם היה בילוי יותר טוב בבקעה לעשות כשהיה תתמכה בשחקה עם פנתינייקוס, אבל שחקנים צריכים להבין. דיוויד בלו, אתה הולך איתו לשירותים, אתה הולך איתו למזנון במחת, אתה הולך איתו לכל מקום. ניר כהן, גם הוא רוצה שלשה. גם הוא קולע. אני לא זוכר שבע שלשות ברבע ראשון של משחק. המון זמן. יש פאולס טו גיב לשתי הקבוצות, נראה מי ישתמש אם בכלל בעבירות הללו, הבקעה צריכה לתת אחד. הנה אולי עכשיו הם נותנים, ברנר נותן אותה. טו ארלי. אולי. 10 ברנר. ניר כהן, זה גם אצלו, אתה יודע, זה או בוננזה או ארבול. לא בטוח שהפאול הזה הוא טוב, אני אגיד לך למה, מכבי עכשיו הולכת להרכב. עם הקלעים הכי טובים שיש לה, יהיה פה חדירה והוצאה או מישהו שילך את הטבעת, לא יישאר לך זמן עד הסוף לקלוע. עוד 13 שניות בצד לסיום הרבע הראשון. הצמוד יש לנו, אחוזי קליעה יוצאים מן הכלל מחוץ לקשת לשתי הקבוצות. מכבי תחזיק תוריד שעון, שעוד 8 לזרוק. עוד 6, סמית. ללנקפורד, לא עושה נקודות, ברנר זורק מ-13 במגרש, גם הוא לא עושה נקודות, 22, קאבי חריב, 20 מועדון כדורסל הבקעה, רבע של שלשות, רבע של קצת בלגן, ורבע שהבקעה יוצאת ממנו יפה בסך הכל. נקפץ עוד עוד קצר מיד, זה רבע מספר 2, עבודו מעניין לנו באחד נוגע. פיינל פור, ליגת לוטו 2012. יהיה חם, אש. מכירת הכרטיסים נמשכת. כשמניפים גביע, מניפים צחובוי. צחובוי, גביעים, מדליות ומוצרי פרסום. תגיד, טורנדו חזק יותר מליברון? ברור, זה טורנדו. יפי. טורנדו, מזגן איכותי לחיים. בל, מה בורא לך, בל? לוצ'ית, שלוש, בסדר. כוכב NBA, אלו, שיחק במכבי. כן. זרויו, זרויו. עושים ככה ללוח אלקטרוניקה במרכז העולם באיזה שש שעון לקהל. הוא ידע לזרוק מחוץ לקשת על זרויו. בוא נברך אותו שהוא וילד בשקטה של שבוע לזכייה ביורו צ'אלנג'. גם משהו. אנחנו רואים פה רבע של שלשות. רבע שלשות לשתי הקבוצות ביחד. אבל אם אצל מכבי אתה מצפה מבלו ומסמית שישימו שלשות. זה שאתה מקבל את גילן ווטר ואת גמיר כהן. בחזקת כל מטאטי יורד ופוגע. הגנה של מכבי די ידידותית, סוגרת בעיקר צבע, מונעת חדירות, והבקעה לא מצטיין במיוחד בקליעה משלוש השנה, רק 32%. פה ירידה רשלנית של הבקעה להגנה. בלום מחפש את השלשות האלה במעבר. תמיד הוא מחכה 2 מטרים מקו השלוש או מטר בהתקפת מעבר. לא שמים אליו לב, כי ליאור אליהו מתפקד כציפור, ואז שניים קופצים עליו, ליאור מוריד יפה וויקסייד. מכבי תל אביב, בניגוד ליורוליג, בליגת לוטו היא קבוצת השלשות הכי טובה שיש. זה בגלל שההגנות יותר חלשות. אין ספק שההגנות יותר חלשות, גם יש פחות לחץ. סמית.
לזכור שמכבי תל אביב ביורוליג היה לה שנה משחק שהיא לא קלה בו שלשה אחת נגד ברצלונה, 0-7 מהשלוש. נכון. רואי גלדסטון. ונגד פנאתינייקוס 4-23 פה במשחק מספר 4. מרגישה מאוד בנוח בליגה. רואי גלדסטון, צריכים להיות מרוצים בטח על הספסל של הבקעה בהפסקה בין הרבעים. כן, בהחלט, אבי אשכנזי מדבר בדיוק מה שאלי דיבר לפני דקה, מדבר על בלו, אומר שימו לב אליו, במיוחד שהוא בא כטריילר בהתקפות מעבר, הוא עולה לנו יותר מדי נקודות. בהתקפה אשכנזי אומר, אנחנו צריכים להעמיד חסימות טובות, תמשיכו להיות קשוחים, תחדרו לסל, אנחנו בסדר גמור. כדורה של ניר כהן פנימה נעצר על ידי הגבוהים של מכבי ולנגפורד, יחד עם פניני, בלו, ג'יימס ואליהו, פותחים את הרבע הזה, סל מהיר. אשכנזי צריך להחזיר את גילי מוטר, למרות שהרעיון הנכון, ניר כהן בחוץ, מושך אולי את שון ג'יימס, מכבי אזורית ועוברת לאישית באיזשהו שלב. פורט עם החדירה הזו, פורט עם הוצאת העבירה, הרבה ניסיון יש לגור פורט. אפשר לראות את זה במהלך הזה. כן, לא עלה לזריקה מהצד הקרוב, קודם כל הטעיה טובה, ליאור היה חייב ללכת חצי מטר אחורה. גור פורט עושה כמעשה ברדליף בשעתו, קודם כל מעלה את הגוף, ואחרי זה זורק. שוב חילוף כבר בפתיחת הרבע של דיוויד גלאט. ג'יימס ירד, הנדריקס עלה. הוא פורט קלנצ'י, קלעי, אנשים טוב ומסורתית בליגה הזו, גם בליגה השנייה, בה הוא שיחק לא מעט שנים. אחת כבר יש לו. גם השנייה, רק רשת. קיף לנגפורד. אליהו, אל דאוול, הנדריקס, לא הסתכל על הסל בכלל. פניני. הנדריקס, מסתבך קצת, מוצא את אליהו לגויאבה, אר בול. תשמע, דיוויד גלאט לא יכול להיות מרוצה עם משהו, עם הקבוצה שלו. בהתערבות או לא, שאני אבין. יש מצב? אתה עדיין נחוש. אני יודע. אוקיי. אנחנו לא מתערבים, אנחנו. לא. היית כל כך זה שקבלו 18 הפרש ומעלה, אבל תצמד לזה. ציטטתי לך את דוח הווינר, שאומר 18 הפרש, אבל אתה יודע מה? חכה. שאלה אם דולפן מרשה לך לחכות. איתן דולפן צידד באחד הצדדים. לא נזכיר באיזה. דולפן יפסוק אם מותר לך לחכות. איתן דולפן העורך הגדול של השידור הזה. שאומר לנו באוזן שסופרים את הכסף במדרגות, אנחנו רק ברבע השני, והוא צודק. שוויון 24, 8:30 להפסקה, אוחיון, גם הוא עכשיו חוזר לנהל את ההתקפות של מכבי תל אביב. יפה מאוד, סקוורר, ברנר שמוליק הולך אחורה, אשכנזי פה עם הרכב, אתה יודע, קצת לא זוכר הרבה פעמים שנה את הביקה משחקת עם ברנר וסקוורר ביחד. בלו מול חמישה כחולים, פניני! בסדר גמור הביקה, בסדר גמור, הצטופפו. כן. כל עוד זה בלו לא עומד בחוץ, או דווין סמית שנמצא בכושר קליעה נהדר. גור פורט לשלוש. שצה. יוגב. מסתובב על סקוארר. פניני. מול ברנר. שניים יוצאים עליו, לנגפורד נכנס לתוך הצבע, צריך להרוויח שתיים מן הקו. כן, הגנה טובה מאוד של הביקה, אתה יודע, מהקבוצות הגנה יותר טובות שיש בליגה. הנה שני היוונים, מה לפי דעתך? איפה אוכלים סופלקי הלילה? איפה אוכלים סופלקי בעונה הבאה. זה נכון. גם טל בורשטיין שאנחנו רואים אותו ברקע, לא יודע איפה בדיוק עומד החוזה שלו מבחינת... יש לו חוזה, אבל. יש לו חוזה. אופציה, הבנתי. אני הבנתי שיש חוזה. שזה לא במעט האחוזים שנראה אותו... יכול להיות מצב שמכבי יבקשו ממנו להוריד בשכר. או להוריד, או תשאיל, או משהו, לא יודע. אבל אם החוק, זאת אומרת, אם יהיה מצב של... רק ארבעה זרים, אז הסיכוי של טל להישאר יותר. אם יהיה חמישה ויותם יחזור ומכבי גם תביא את לנסברג,
אז המצב של בורשטיין יהיה פחות טוב. בינתיים הוא היה לססל, רואה את הקבוצה שלו מתקשה, היא רק בפלוס נקודה. סקוורר, ברנר לשלוש. לא המיליה של ברנר, איזו חסימה עכשיו של סמית על דאוול. גור פורט אבל נמצא במקום כדי לקחת את הריבאונד, עכשיו מהמר על שלושה ופוגע טוב, גור פורט. שתיים הפרש לבקעה, 27-25, דייוויד בלאט מגרד בראש, מה עושים? לנגפורד חצי מרחק, בחוץ. כהן על הריבאונד. ברנר מזיז שחקנים מבין השמאלה. קרב טיימר טלוויזיה. כהן לשלוש, תרשום תרשום! חגיגה מחוץ לקשת של הבקעה. 30-25 לקבוצת החוץ. לנגפורד מול ברנר. שניים עליו. בלו! אומה. אשכנזי משתולל. איפה קיים מקום בלו שצריך אותו? תשמע, עפים פה שלשות, שלשות עפות פה, מה זה כבר 10 שלשות? אבל בלו אותו כל כך חכם, אתה יודע, כל פעם מתגלגל אחורה, כל חדירה, אתה רואה אותו תמיד בורח החוצה, במצב שהוא יכול לקבל כדור לשלשה. שלוש שלשות יש כבר לדייוויד בלום, ארבעה ניסיונות. פסק זמן של הטלוויזיה, שהתוצאה מעל לנו 30-28 לבקעה הודעות. כבר חוזרים. הם מצפים שאני אשאל אותך על כל הפרשיות שלך וההימורים, אני לא אפול לזה, חשוב לי שתרגיש פה בבית, אז חור קלף. מישהי פעם צעקה לך, אחמד, תעשה לי קיר גבס. תראה, אתה שיחקת במכבי, בהפועל, באשדוד, איפה הרגשת הכי בבית? קבל רמז, תחנה מרכזית. בובה של לילה, ראשון, אחרי חדשות הספורט, בספורט 5 פלוס ובספורט 5 HD. מי השחקן המצטיין? אתם... שחקן מצטיין? חכה, יש פה, יש פה כבר לא מעט, אתם צריכים לסמס את השם שלו ולזכות. אולי, תודה רבה, מתנת. הכי בטוח, הכי כדאי. תמיד איתך, יונט. כי לכל שבוע יש סוף שבוע. שברולט אורלנדו, רכב פנאי עם שבעה מקומות ישיבה. תגיד, טורנדו מצ'וכלה יותר מרונלדו? ברור, זה טורנדו. טורנדו, מזגן איכותי לחיים. אחד האנשים שאחראים על ההפרש של הקבוצה מהבקעה הזה הוא האיש והאפרו הישראלי, ניר כהן. קצת ירד בממוצעים שלו העונה. 13 נקודות נגד מכבי במשחק הראשון, 2 בשני, אבל... יש לו 8 כבר הערב, כן. שתי שלשות. השחקן שפיטר פעמיים את עודד קאטה, שניר כהן. זה בינתיים הרזומה שלו, פעם נגד מכבי רמת גן, מכבי תל אביב, 20 נקודות, וגם השנה הפועל ירושלים בבקעה. וגם מהאז הוא שם איזה 3-4 שלשות, כן. באותם 20 נקודות. שים לב שעם כל השש שלשות של הבקעה, אף לא אחת של דיון דאוול. כן, זה רק פעם אחת. ככה זה שגילין ווטר עם שניים ו... משהו דרך שם, לא, חברת תוקף. וכהן עם שניים. בלאט רוצה את פניני, ואנחנו רוצים לשמוע את רואי מדיווח לא שגרתי. כן, ניצן פררו, דובר מכבי תל אביב, בשש השנים האחרונות מונה לדובר המשלחת האולימפית בלונדון בקיץ הקרוב. יהיה הדובר כמובן רק במהלך השהות בלונדון, אבל בהחלט, יפה מאוד. כן, ברור. ברכות, בהחלט, ניצן פררו, הדובר של מכבי תל אביב כבר כמה שנים. עושה עבודה נהדרת פה. גילן ווטר מגלגל שתיים וילך אל הקו. תשמע, לא יודע איך המשחק הזה ייגמר, אבל הבקעה נותנת כאן מחצית, בלי פחד. גם בהגנה עושה דברים יפים, גם בהתקפה הולכת פנימה, וזורקת שהיא חופשייה בחוץ, והתוצאה בהתאם. תזכור שהבקעה לא שיחקה שבועיים, זאת אומרת, ציפית גם איזה הרבה חלודה אולי אחרי 13 יום בלי משחק.
אבל מכבי, אתה יודע, משחק שלישי של מכבי תמיד באותו שבוע שהוא פחות חשוב, אתה רואה תמיד איזושהי ירידת מתח. וכך עכשיו לא טובה של הצהובים, כהן על הריבאונד. לא טובה של יוגב אחרי פיק אנד רול, ראינו אותו הרבה פעמים חודר לתוך הטבעת אפילו עם יד ימין. איזה טעות של סקואר, באמת. אז מה אתה נבעל משון ג'יימס? כדור חזק מדי גם ללברון ג'יימס. לא גם. שתי עיבודי כדור בלבד למכבי תל אביב מול שישה של הביקה. מזלה של הביקה מהשישה עיבודים, מכבי רק מתפרצת אחת. עוד פעם ניר כהן נותן לבלו לזרוק. סקואר. רובינסון. שוב נכנסים לצבע ומתקפחים, הכדור נוגע באוחיון לפי דעתי. לא נכון. אני גם חושב שהכדור נגע באוחיון אחרון. התייעצות בין אסטרון לגוריון. הכדור של מכבי. לא יודע. ריפליי? יש. אוקיי. בברך של החיון. דיוויד בלו, הנה יוגב. ג'יימס נדחף שם. שבע, גילי ברוטר, עבירה ראשונה. שלושים ושתיים, 28. היתרון של הקבוצה הולכת מגני תקווה. הנה אוחיון לשון ג'יימס, עושה מזה שתיים באלגנטיות, ומתחף בדרך, וילך לקו העונשין. שים לב לחסימה של גיא פניני שם על גילי ברוטר, אנחנו לא רואים את זה, זה מאפשר לשון ג'יימס לנוע חסימת רוחב. עושים את זה הרבה פעמים לליאור אליהו. מכבי מניעה כדור לצד אחד, ושחקן שמקבל חסימה מצד שני, חותך על קו הבסיס. ואני אומר, אתה יודע, הוצאת כדור מתחת לסל נגד מכבי, לא יקרה שום אסון אם תעבור לאזורית למהלך אחד, שניים. סך הכל מכבי עד עכשיו עם שמונה סלים משתי נקודות מ-19. זה בדיוק מה שהביקה צריכה לשאוף כל הזמן. אחוזים לא גבוהים של מכבי, לא יותר מ-50% משתיים. שתי הקבוצות הולכות גם מעט מאוד לקו העונשין עד עכשיו, סך הכל חמש פעמים כל קבוצה, ואנחנו 4:30 להפסקה. לאו סקוורר. עושה את התנועה שלו על אוחיון ומוציא ממנו עבירה. עבירה רביעית. כן, רביעית קבוצתית של מכבי. רביעית, כן. גם הביקה כבר עברה את מכסת העבירות הקבוצתיות שלה, ומעכשיו כל עבירה תשלח שחקנים לקו. זהו גור פורט. סקוור, דיון דאוול בפינה. מה עושה דאוול? מסתבך קצת, אבל מוציא עבירה. קצב קצת נרגע, אתה יודע, שחקנים קצת מתעייפים. כן, אבל דבר נכון, דאוול עוד לא נכנס למשחק, עוד לא קלה נקודה. לא יעזור לו, אתה יודע, אם הוא ימתיר שלשות על ראש של שחקן. גם לא זרק הרבה, אתה יודע. כן, בסדר. דאוול זה שחקן שצריך, הוא חי מאחרים. נכון. חי מפרגו בגליל בלבוע, אז זה הסואן שהיה, רנדל. נקודה ראשונה יש לו, ושתיים הפרש לזכות הקבוצה שלו, 4:15 למחצית. אוחיון, פנימי, סמית, בלו וג'יימס. זו החמישה של דיוויד בלאד, הכדור הולך לשון, בתוך הצבע, שניים עליו. אוחיון, מאבד. איזה שטות של גור פורט. לא יודע עד כמה זו עבירה. תשמע, הכדור היה באוויר, הוא הלך לכדור, הקדים אותו אוחיון, והגוף נגע בגוף. סקואר עוזב את אוחיון, משאיר אותו לבד. בוא נראה את זה. קצת, סחב לו את היד, לא יודע.
גרינבוים חוזר לשחק. פורט ינוח. חיון מגלגל אחת מן הקו. נדידת רואה שביקה, אתה יודע, נותנת דונם לאוחיון והוא לא מנצל את זה הערב. מן הסתם יחזיר את לנגפורד במקומו. שוויון. 3-3. 3-3. לנגפורד. לא, דווקא במקום בלו. במקום בלו. הרכב... הרכב מאוד מאוד נמוך של מכבי. אני חושב שהיה אולי בסיטואציות מסוימות גם אמור ללחוץ. פרנק רובינסון תקוע בפינה. הזדמנות אבל לבקעה ללכת הרבה יותר פנימה, לתקוף את מכבי. גילן ווטר, עוד 3 לזרוק, גרינבוים רואה שעון, חייב להפציץ, יוצא לו הרבול. כן, אז יחייב לקחת טיימאוט. הנה לנגפורד עכשיו, מול סקוורר. עושה עליו את הפייק, את הסיבוב. לא זורק, גם פניני לא. היום תרגל חדש. אשכנזי מבקש פסק זמן. ג'יימס, ג'יימס, משאיר לאוחיון. יופי של קאט. פסק זמן, אבי אשכנזי, היתרון. חוזר להיות תל אביבי. שלוש דקות ורבע להפסקה. 35-33 מכבי תל אביב. טיים אאוט. יהיה חוק רוסי בשנה הבאה, לא יהיה. כן ישחקו הישראלים יותר מהעונה, לא ישחקו. בינתיים הערב אלה של הביקה עושים עבודה יפה מאוד. קצת הסטטיסטיקה פה הסתבכה לנו, גלינו יותר לא עם 24 אלא עם 14, אבל סך הכל הישראלים של הביקה... בולעת 6, קולים 16 נקודות, מחצית מסך הקבוצה. יפה מאוד, יפה מאוד. ניר כהן עם הפיק אנד פאפ שלו ועם השלשות, גור פורט עם שלשה, סקוורר עם שלשה. נכון, נכון. לא רע, לא רע. לא רע, לא רע, אבל צריך גם נקודות מדאוול. דאוול ופרנק רובינסון ביחד 3 נקודות. אתה לא בונה על נקודות של ברנר. אולי יהיה פחה לוקאס, נקודות שלו. אם אתה שואל אותי, היום הוא היה צריך לשחק, שיחק 9 דקות שלשום, כמו שלנגפורד נראה על המגרש, אתה יודע, אין לו כל כך כוח לליגה הישראלית. גלדסטון, מה רוצה אשכנזי? קודם כל, גילים ווטר בטיימאוט אומר, אל תעזרו לי בהגנה, אני יכול להסתדר לבד. סוף הטיימאוט, אשכנזי בא לגרינבוים ואומר לו, תהיה יותר חי. חי. חי זה בדיוק ההפרש שהוא רוצה. והנה החי הזה מוציא עכשיו אסיסט לגילין ווטר שלא זורק, מעדיף ללכת פנימה, לא על חשבונו של ג'יימס, שאומר לו, לך מפה. אוחיון, על גרינבוים! יופי, יופי, אוחיון. זה מה שיפה אצל אוחיון השנה, שהוא משתמש מה שנקרא בשני הצדדים, לא הולך רק שמאלה, יכול גם ללכת ימינה. דאוול, רוצה שלשה. פוגע טוב, דיון דאוול, קצ'ן שוט. קלעים מוכח מחוץ לקשת, דיון דאוול, יש לו את הסטרוק, אחד מהיותר יפים שיש בליגה. יש לנו כבר 11 שלשות במחצית, והסקור, אתה יודע, יחסית סביר. ג'יימס, יש לו, בייבי הוק. טבעה עם פאולים לתת, אז גילמוטר הוא לא מספיק אגרסיבי איתו. מה עושה גילן ווטר? 8 שניות. יש עוד 3 שניות לעבור את כמה חצי המגרש, ברנר עושה זאת בזמן. איזשהו מקום הוא חייב להחזיר את סקוורר כדי שיהיה לו קצת יותר אופציות התקפיות לאיזה... לאשכנזי, יפה אבל... ברנר, שם נקודות! יש לנו מותחן? קודם כל הביקה תרד למחצית, אמרתי לך, צריך... המשנה של אפי בירימו, רד למחצית במינוס 4, מינוס 6, אבל לא יכול להיות ששון ג'יימס, התקפה אחרי התקפה שואב ואף אחד לא בא...
אם גרימונדור לא יכול לשמור עליו, אז אולי דאוול ישמור עליו, אבל שיבואו לעזור. ותקריבו עבירה. זה שון ג'יימס, זה לא בטיסט ולא סופו. ברנר. גרימונדור מתחת לסל, מקפיץ לשומר שלו שלוש פעמים, ושם שתיים. כדור נהדר פנימה היה פה של ברנר לגרימונדור. ושוב, משחק של נקודה הפרש. פחות מדקה לשחק. זה מה שנשאר לנו במחצית הזו. אנחנו בהפסקה נדבר על שאר המשחקים והסדרות במסגרת רבע גמר הליגה. כשהכדור הולך ללנגפורד. לענים שתיים וללכת אל הקו. שון ג'יימס יוצא מן הכלל בהתקפות האחרונות. משך מהר פנימה את הכדור. תראה, הוא קבל את הכדור אמנם רחוק מהסל, אבל עם כדרור אחד. שואב את גרימונדור פנימה, פעם פה העזרה באה גם מאוחר, גם לנגפורד חוקק יפה מאוד, מה שיוחיון עשה מקודם. לנגפורד קצר מן הקו, הריבון נופל על הידיים. אוחיון, אוחיון, אוחיון! הולך על הקו. העברה הזאת, חובתו של... שמע, מחצית קצת, מה נגיד, לא אופיינית, נקרא לזה. כן, לא אופיינית בזה שמכבי חוטפת 40 נקודות, אבל המבחן של הביקה היא חצי שני, תשמע... חוטפת 7 שלשות. הרדמת את מכבי, קלעת טוב מהשלוש. יש קצת, אתה יודע, חוסר חדות, חוסר אגרסיביות, קצת אנמיות או אדישות מבחינת מכבי תל אביב והבקעה, אתה יודע, צריכים לדעת גם לקחת. נכון. ועד עכשיו לוקחים. חיון מחטיא מן הקו. נס ברנר פנימה. מכבי תל אביב מספיק טובה בשבילו לקבל את הוויגים האלה מהשופטים. שמעת מה אשכנזי אומר? אשכנזי אומר שאף אחד לא יהיה מוטרד, גם השופטים לא, אנחנו לא ניקח את הסדרה הזו. ואני מסכים איתך, אתה יודע, שחקן מחטיא, נכנס. לא ראית אף שחקן של מכבי שם באזור. לא ראיתי אף מישהו, שמעון מזרחי לא קפץ מהכיסא למזכירות להגיד על מה ולמה. שופטים לא, אתה יודע, לא צריכים להיות נוכחים בכל מהלך. אני קודם גם איזה אאוט שראינו על שפגע ברגל של יוגב. איך אומרים אצלנו בשכונה? שקר, אתה אמרת. לא צריך טובות, מה שנקרא. חיון דואג להשיב את הסדר על כנו. זהו, דיון דאוול. 10 שניות הבדל בין שני השעונים. הכדור הולך לשמיים! השיתוף פעולה הזה בין ברנר לבין רובינסון, אנחנו רואים אותו לפחות פעם במשחק. היה להם דנק דומה כזה, אליופ נהדר כזה, גם מול נתניה בקופסל. קיבלנו שחזור. לנגפורד! רק רשת. זהו זה. רבע הראשון מסתיים, רבע... המחצית הראשונה מסתיימת. מחצית בסימן מפול של שלשות לכל כיוון. 12 שלשות נכנסו פה. מכבי תל אביב שהייתה במינוס 5, יוצאת מ-20 הדקות הראשונות בפלוס 5. תומץ נקודות מבחינת הביקה שמכבי קולעת, 47. הביקה, אנחנו יודעים, זו קבוצה שצריכה לשמור על קבוצות באזור ה-80 במטה. אולי ברבע השלישי ההגנה של הביקה תופיע, רבע שלישי, רבע אחרון. 47, 42, רבע שני של 25-22. המשחק הזה די צמוד, הרבה בזכות טרוי גרינווטר שנמצא עכשיו עם רוי שלנו. טרוי, you are 5 points down, but in the game. Yeah, we came out with a lot of energy and started off really aggressive and we're still in this game at halftime. I see you personally doing it well from close to the basket, from the three-point line, feeling good. Today so far shots are going in, but my teammates are looking for me and I'm able to knock down the shots. Excellent. אחרי הם מחפשים אותי ואני מנצל את העובדה הזאת כדי לשים נקודות על הלוח. התחלנו מצוין את המשחק הזה, אומר טרוי גילינווטר לרועי. אנחנו
הזריקות שלנו נפלו פנימה וזה חשוב, אנחנו מכוונים להמשך דומה עם, אתה יודע, לשיפוך קטן לקראת הסוף על מנת להכריע כאן את המשחק לטובת הקבוצה שלו. אנחנו יוצאים למקפץ הודעות, לא לפני שנראה לכם מי עשה במלאכה במבול הנקודות שראינו במחצית הראשונה. גילן ווטר ללא ספק מעל כולם, ניר כהן מהספסל עם 8 נקודות ושתי שלשות, בצד השני השלשות של בלו שמו אותו על 11 נקודות, וג'יימס מן הספסל עם 9. חמישיות חזרה אלינו אתמול ותמשיך במשך החודש הקרוב מדי יום שלישי לסכם עבורכם את הכדורסל בארץ ובעולם. מתוך המגזין אתמול, כתבה על מעלה אדומים, אבי כהן פגש אלופה. עכשיו גם ב-HD. אמרתי לקרובים שלי, זה יותר גדול מהחתונה שלי. לא התחתנתי, אז קל לי לדבר. אני צעיר, זה אולי ילדותי, אבל אני מאוהב בכדורסל עכשיו, זה לא באישה עדיין. היום הוא כמו יום החתונה של רותם שמואלי. שואו טיים. במקום לשבור כוס, הוא יניף צלחת. במקום טבעת נישואין, תהיה טבעת אליפות. ובמקום לא ישכחך ירושלים, הוא לא ישכח לנצח את מכבי מעלה אדומים. עזוב אותך, מה זה רגע? זה תקופה הכי, הכי יפה, הכי כיף. חבל, לא. מכבי מעלה אדומים כבר הבטיחה את העלייה ההיסטורית שלה לליגה הארצית. הרגע הזה היום זה הקשמה של חלום, ואני מאוד מאוד שמח על מה שאתה רואה פה על הקהל. תחת החופה יעמדו בערב המאמן אורי מסיל והקפטן שלו, רותם שמואלי. החלום הכי גדול של כל שחקן זה להיות אלוף. עשינו באמת משהו גדול, זה לא משהו שקורה כל שנה למאמן או לשחקן, זה לא משהו שקורה כל רגע. אתה חולם על הרגעים האלה ועכשיו פתאום אתה חי אותם, אתה נמצא במין אופוריה כזאת, וזה פשוט נורא, פשוט נורא נורא מרגש. האומן הזה התחיל לפני שנתיים. רותם גיבש קבוצה של חברים, קרא לאורי שיבוא לאמן, ויחד הם יצאו לדרך. חשבנו מה עושים, די, אנחנו נמאס לשחק ברחוב, אתה רוצה לשחק בקבוצה מסודרת. דיברנו על זה ואמרנו, טוב, בוא ננסה להרים קבוצה. בשנה שעברה הם העפילו מליגה ב' לאלף, העונה הנוכחית נפתחה עם הפסד, וזהו. מאז הם רק מנצחים. אנחנו תמיד רצינו לזכות באליפויות, ועכשיו back to back, שנתיים רצוף. אומרים לי האליפות של שנה שעברה, האליפות של השנה הזאת, שאני מסתכל על הדרך, איפה היינו לפני שנתיים ואיפה אנחנו היום, זה כברת דרך ארוכה מאוד. איך שהכל התפתח משום דבר, זה מאוד מאוד מרגש. כן, אני איתך, אני פשוט כאן, עכשיו מסדרים לי את הסאונד, מראיינים אותי על מכבי, אתה מגיע היום, נכון? זה חבר'ה שלקחו את הכדורסל בידיים והם הובילו את העיר יחד איתם. הם לא באו לקטר ואנחנו רוצים תקציבים ולמה אתם לא עוזרים וכדומה. הם הביאו אותי להכרה שצריך לסייע. אתה היום נמצא בסק? אתה גם תראה אותי צועק על השופט, לא? האליפות הזאת זה הדבר הכי טוב. בכל חתן שמחה רותם בהתרגשות C. הערב צ'קים הוא לא יספור, אבל רשתות יגזור גם יגזור. האליפות עושים באהבה, באהבה עושים אליפות. אני מוזמני תודה רבה, תודה לכם, מה זה? תדעו את זה ביחד. מה שחוק וחייכות, חתונה לבנה.
כולו HD בערוץ הספורט. 5 פלוס לייב, עכשיו גם ב-HD. יש להם את ליגת הכדורסל הטובה בעולם. יש להם את ליגת הפוטבול היקרה מכולן. עכשיו הגיע הזמן להכיר את הספורט הכי גדול באמריקה. ליגת הבייסבול האמריקאי מגיעה אל ערוץ הספורט עם שידורים חיים לכל אורך העונה. מהחבטה הראשונה ועד להורן האחרון. ליגת הבייסבול האמריקאית ב-5 פלוס לייב וב-5 פלוס לייב HD. מפעל הפיס נותן החסות הראשי של ליגת לוטו. ביוגארד איקס פותח לסייע בצמצום אפקט הקרינה האלקטרומגנטית. 47-42, זאת תוצאת המחצית בין מכבי אלקטרה תל אביב לבין מועדון כדורסל הבקעה לזכות הצהובים. שמח לנו בליגת לוטו, לא חסרות, אתה יודע, כל מיני התפתחויות, כל מיני דברים לכאן ולכאן שלאו דווקא קשורים לכדורסל. בוודאי. נתחיל בתקרית הלא יפה בלשון המעטה, שלא נאמר מכוערת, שסובבת סביב מרקו קילינגזוט מאשקלון. עושה כאן איזושהי בעיטה לא סימפטית לכיוון לוח הפרסומות, השלטים, השופטים. אחרי זה הוא בועט עוד פעם בכדור. כועס כמובן על השופטים, על החלטות כאלה ואחרות, ואז מגיע הדבר הבא למי שלא ראה ולא מעודכן, אימות בינו לבין המנהל המקצועי של אשקלון, שמעון אמסלם כמובן. שים לב, אבל שמעון אמסלם נותן לו איזה דחיפונת קטנה לפני זה, כאילו לך לספסל, אבל קילינגזוט דוחף בחזרה. ותראה, אני אמרתי גם בשידור. רגע, בוא נתחיל קודם כל בחדשות. שמעון אמסלם עוזב את הקבוצה. עוזב את הקבוצה כאשר, אני אגיד לך איך היה מהלך העניינים. כן. קודם כל, יוסי דהן, הבעלים של הקבוצה, איש מאוד מאוד יקר באשקלון, דרש משמעון אמסלם קודם כל התנצלות, קבל עם ועדה כלפי האוהדים, כלפי הקבוצה, ודרש ממנו גם שיתרום 10,000 שקל לבית החולים ברזילאי. שמעון אמסלם לא הבין מה, הוא כאילו כונס אותו על התקרית הזאת. צריך לומר שגם קילינגזוט נכנס. כן, קילינגזוט היה ברור שייכנס, קילינגזוט נכנס בערך ב-5,000 דולר, אבל אמסלם אמר, אני צריך פה להיכנס, אם אני צריך להיכנס או אני צריך לתרום, אני הולך הביתה, שהקבוצה תתרום, מה פתאום שאני אתרום? ויוסי דהן, מה שנקרא, אולי ניצל את התקרית הזאת כדי להיפרד משמעון אמסלם. היו יותר מדי אירועים לא טובים בתוך אשקלון בתקופה האחרונה. יוסי דהן טוען שאשקלון לא יכולה להיראות כמו הכדורגל הישראלי, היא לא תהיה שכונה. כן, אבל תשמע, אני חושב שבסיטואציה הזאת הוא טעה, כי בסיטואציה כזאת אתה לא מעיף את המנהל המקצועי שלך. לא יכול להיות ששחקן יתנהג בצורה כזאת מחפירה, שהוא דוחף, שהוא עושה פאולים טכניים. ובסיטואציה הזאת מי שבסופו של דבר משלם את המחיר זה דווקא שמעון אמסלם. אבל מקצועית שני ניצחונות הם בפיינל פור. אבל תבין, אשקלון לא נפרדת מהליגה בסוף העונה. אנחנו פה מחנכים שחקנים, מנהלים, מחנכים דור של שחקנים. היא נהנתה פה משגיעת שיפוט, ניצחה את המשחק על הכיפק, אבל אי אפשר ששחקנים יבינו שמותר להם לעשות הכל, מותר להם לבצע פאולים טכניים, מותר להם לדחוף מנהלים מקצועיים, ראינו את זה במכבי חיפה השנה, אי אפשר שזה יהיה תופעה שגרתית בכדורסל הישראלי. אז אשקלון לוקחת את הביתיות מראשון לציון ומעבירה את הסדרה לכיוון שלה. עוד קבוצה שעושה ניצחון חוץ יפה, משכנע על מגרש שמאוד מאוד קשה לנצח בו, זוהי הקבוצה של ברקוביץ' מאשדוד, מגיעה לגן נהר ויוצאת משם ניצחון, אתה יודע, צודק, משכנע, בלי שופטים ובלי נעליים, עם כדורסל פשוט טוב. כן, משהו לא טוב ולא נכון עבר על הגליל מאז הזכייה שלה בבלקנית, משחק יפה מאוד שלה נגד לבסקי סופיה, לקחה את הגביע, אבל כל הסיפור, כל השבוע, משכו את קריס תומאס, ישחק, לא ישחק, עם וויליאם אצ'ר, בסופו של דבר, שעתיים לפני המשחק מודיעים לקריס תומאס שהוא לא ישחק, זה לא בריא לקבוצה, לא בריא לפני פלייאוף, במיוחד לא בעמדה הזאת. וכל הבלגן סביב גליל גלבוע, סביב ההרכב שלה, אשדוד מנצלת את זה, אשדוד, תשים לב, הורידו לזר, היא נראית הרבה יותר טוב, אם זה טפירו, אם זה דרור חג'אג', אם זה ג'וש קרטר שיוצא מן הכלל, ובמשחק הזה עבודה נכונה מאוד של אופר ברקוביץ' בא מאוד מוכנה הקבוצה הזאת, הורידו את רומאו טרוויס, סוג של מפתח בקבוצה הזאת מ-18 נקודות ל-6, יכול להיות לנו פה סדרה די ארוכה. מי שכן הצליחה לשמור על הבית שלה זו הפועל ירושלים בקרב, אתה יודע, טעון מזה שנים מול המועדון הצהוב סגול של דן שמיר מחולון, ו-
ולאחר שלושה רבעים טובים של קבוצת החוץ, רבע רביעי היא פשוט מתפרקת. כן, משהו לא טוב קורה לכל המשחקים מירושלים ברבע האחרון. ראינו את זה גם בסיבוב השלישי שהיה, שחולון הובילה בשבע ובשמונה, אולי במהלך 10 דקות לא קלה נקודה. גם כאן, שלושה רבעים טובים מאוד של חולון, הרבה שלשות של רון לואיס, גם משחק לא רע, בעיה של חולון, מורן רוט עוד לא חזר לעצמו, ואין מה לעשות, הסגל שלה הוא עדיין קצר, סליבן לא נותן לקבוצה הזאת תפוקה של זר רביעי, הם לא מקבלים מארוש נקודות, שון דניאל לא מצליח אולי לנצל את היתרון גובה שיש לו, שנעימי שומר עליו, יותר מדי דברים שחולון לא מנצלת, ומין הסתם היא תהיה חייבת לנצל ביום ראשון, כי אם ביום ראשון היא לא תנצח, הסדרה הזאת תהיה גמורה. האם גם מכבי תל אביב תצליח לשמור על הבית שלה? היא בינתיים מובילה 47-42 במחצית מול מועדון כדורסל הבקעה. מיד לאחר מקפץ הודעות, המחצית השנייה תצא לדרך. תחזרו אלינו. יש להם את ליגת הפוטבול היקרה מכולן. עכשיו הגיע הזמן להכיר את הספורט הכי גדול באמריקה. ליגת הבייסבול האמריקאית מגיעה אל ערוץ הספורט עם שידורים חיים לכל אורך העונה, מהחבטה הראשונה ועד להומרן האחרון. ליגת הבייסבול האמריקאית ב-5 פלוס לייב וב-5 פלוס לייב HD. I let it fall, my heart. Does it fail? You rose to claim it. It was dying to you that I never knew, never knew all the game you played. You would always win, always win. The Griffin, oh wow! פלייאוף ה-NBA, שידורים ישירים באיכות HD בערוץ הספורט. Oh my goodness. שי סגלוביץ' ואבי אשכנזי מדסקסים עניינים לקראת פתיחת המחצית השנייה. חדרה מאוד רצינית גם על הספסל של מכבי אלקטרה תל אביב כשאנחנו מעיזים מבט על הרגעים הגדולים של המחצית הראשונה. כן, שבע, איך הגעת לשבע? כן, שבע שלשות של הביקה, אבל... עזוב שבע, ב-50%. כן, אבל דייוויד בלום מצד שני דואג לאזן איזה מכבי עם חמש, גם 50% מהשלוש. גור פורט בערב נהדר מבחינתו עם השלשה הזאת. ואז נכנס שון ג'יימס לעניינים, שון ג'יימס עם 9 נקודות, עם 4 ריבאונדים, עם 2 אסיסטים אפילו. רבע שני יוצא מן הכלל שלו, והסל של המשחק עד עכשיו, והאליופ הנהדר הזה של ברנר ורובינסון. 5 הפרש, אתה יודע מה, בביקה היו חותמים על ההפרש הזה, מה שנקרא לפני המחצית, לפני המשחק, אבל אתה יודע, איך שמכבי תל אביב נראית, ביקה שווה יותר. מחצית שנייה יוצאת לדרך, כדור ראשון של מכבי תל אביב, וזמן מצוין לעבור אליך רועי, מה שמעת בהפסקה? כן, נתחיל קודם כל עם הביקה, הביקה מדברים בעיקר על עיבודי הכדור, 8 עיבודים, אבי אשכנזי אומר שם על החבר'ה במחצית, 5 מהם היו בגלל שהשתוללנו, תנסו להימנע מזה, עוד מדברים שם על השלשות, על דייוויד בלו, בכלל למנוע שלשות ממכבי תל אביב, ועל הלוס בולז שהולכים כמעט כולם לחבר'ה ממכבי. אבי אשכנזי מבקש להשתלט על הכדורים האלה, להילחם עליהם. בצד השני מכבי תל אביב מדברת בעיקר על שני נתונים. האחד, הביקה ניצחה בחצי הראשון בריבאונד. הנתון השני, רק 2 נקודות למכבי בהתקפות מתפרצות בחצי הראשון. אני מתפלא אבל על מכבי גלדסטון, שכבר לא יודעים לקרוא סטטיסטיקה. מכבי היה להם הרבה יותר זריקות לסל. זה הנתון היותר משמעותי מבחינה, בטח של הביקה יותר ממכבי זפו יותר לסל.
המפתח בריבון זה כמה עניין של ריבון, התקפה אחוז מהזריקות, ואתה יודע מה? אתה רואה את מפת האחוזים, מכבי לקחה 77% מהכדורים, מהזריקות החופשיות בהגנה. היו חותמים על זה בכל משחק. גילין ווטר הפעם לא שם את הנקודות שלו, אבל הכדור חוזר לידיים של טאוול, יחד איתו סקוורר, רובינסון וגרינבוים, שרוצה גם הוא שלשה. קצר ושמאלה מדי. למכבי לנגפורד עם ג'יימס, גם אליהו ואוחיון וסמית על המגרש, ושון מניע בקלות, תחת הסל, משחק טוב של שון ג'יימס, כבר אמרנו 11 נקודות בחמישה ריבאונדים. הביקה גם קצרה בגובה, גילין ווטר, דיון דאוול, זה שחקנים של 2 מטר, גילין ווטר 2-3, שון ג'יימס עם 2-8 עם הניטור שלו. יחזקאל סקוורר מול אליהו. רובינסון! ארבע נקודות כבר ברבע הזה לרובינסון. כאן עם הרבה הרבה כוח פיזי, צעד ראשון מאוד מהיר. ניטור מדהים. כן. אבל הביקה חייבת עכשיו לשים בראש מעייניה את הנקודות של שון ג'יימס, את העובדה שהוא שולט בקצב המשחק, להביא עזרה אליו. קורר שם משקיע הרבה מאמץ בהגנה, גם בהתקפה. הצליח פה לסדר את האסיסט הזה לפרנק רובינסון. חמש הפרש מכבי תל אביב. שתי דקות ועשר שניות עברו בתוך הרבע השלישי. ליאור אליהו. זה אוחיון. לנגפורד לא זורק. יוגב מחוץ לקשת. על הבאזר. מגמת האחוזים הגבוהים מחוץ לקשת נמשכת. 50% לשתי הקבוצות פחות או יותר. זה יפה מהטווח הזה. כדור אצל רובינסון. שניים עליו, הוא מאבד. אליהו, אין לו למי למסור, עכשיו יש לו. לתוך היון. כדור לא טוב שלו לסמית. כדור של הביקה. פאולה. כן. לא נשרק. דאוול. יורה עכשיו שלשה. פוגע, טוב, דיון, דאוול. שלוש נקודות, דיון, דאוול. אני לא זוכר משחק עם כל כך הרבה שלשות באחוזים כאלה יפים. לשתי קבוצות, אתה יודע, זה לא שרק קבוצה אחת באה. לא מתלוננים אנחנו. יש לנו סקור גבוה, משחק לא רע, כדור של לנגפורד. שון ג'יימס. דוחף שם, שופטים לא קונים. ג'יימס מעניש. היה כאן מגע, אבל היה כאן גם פלופ. גילן ווטר מספיק חזק בשביל לא ליפול מ... גם וגם. אתם בחרו לא לשרוק. סקוורר, גרינבוים. דאוול, מרגיש טוב על לנגפורד. זורק לו על הראש, אין עבירה, אין נקודות. יש סמית על הריבאונד. לנגפורד, אוחיון פנוי לשלוש. לא טוב. לנגפורד יראה לו איך עושים את זה נכון. ביקה, אני חשבתי שישמרו הרבה יותר טוב, אבל זה מתחיל בזה ששון ג'יימס עושה מה שהוא רוצה לגילין ווטר. גילין ווטר מסתכל יותר כנראה על הדף הסטטיסטי שלו, לא רוצה לבצע עבירות, שאולי הוא יצא החוצה. גרינבוים גם לוקח את השלשות שהוא לא צריך לקחת. אף אחד גם לא מבצע עבירה ועוצר את הביקה בדרך לסל. ככה זה נראה, אתה יודע, באים לשפר סטטיסטיקה, לא באים לנצח. מכבי בורחת, 12 הפרש כבר. דורך על הקו סקוור, אבל הכדור שלו הולך החוצה. אשכנזי רוצה טיים אאוט, מרגיש שהעסק מתחיל לברוח לו. אליהו, שם נקודות, 14 הפרש. אתה יודע מי חוגג עכשיו? איתן דולפה, מבסוט. 14 הפרש, מכבי תל אביב. 63-49, טיים אאוט, אשכנזי.
המעודדות של מכבי אלקטרה תל אביב. מי יהיה המצטיין? אתם יכולים לבחור, להשפיע, לסמס ולזכות בדבר הבא, מתנת. הכי בטוח, הכי כדאי, תמיד איתך, יונט. כי לכל שבוע יש סוף שבוע. שברולט אורלנדו, רכב פנאי עם שבעה מקומות ישיבה. תגיד, זה טורנדו מצ'וכלה יותר מרונלדו? ברור, זה טורנדו. טורנדו, מזגן איכותי לחיים. גם ה-16-7 של מכבי בתחילת הרבע השלישי לא מצליח ככה להעיר את הדוב הגדול משנתו, ככה נראה מנומנם או מאוהר, סופוקליס, שחורצי, אניטיס, בורשטיין ופפלוקס ופנים חתומות. לא, מה אתה חושב? מוזלי אכל, מה הוא אכל צהריים? יכול להיות שהוא לא אכל צהריים. החלט, זהו, עייף. פסק זמן לקח אשכנזי, מה הוא רצה, רואי? כן, קודם כל אשכנזי אומר, אתם עושים את כל הטעויות האפשריות, הכל הפוך ממה שדיברנו, תוציאו לפועל את ההתקפות, אבל מעבר לכך, יש כאן דין ודברים גם בין טרוי גילן ווטר וגם בין מוטי ארזלי ושלוש הקבוצה והשופטים. כמה מילים מאוד לא יפות נשלחו לחלל האוויר. השופטים אומרים עוד מילה אחת מהספסה של הביקה, זה טכני בלי למצמץ. גילן ווטר נחסם שם על ידי סמית, אבל העבירה היא לחובתו של ג'יימס, תודה רועי. תראה, היו שתי שריקות לא נכונות במחצית הראשונה, אבל הביקה לא יכולה לבוא להתלונן על שיפוט. תשמע, היא לא משחקת ברבע הזה. חוץ מזה שאני אזכיר לך שהביקה כאן בגלל שיפוט. ארי רייניש עם השריקה לפאול טכני, ש... רק הוא בזה דת מיעוט בין כל השופטים שאני דיברתי היה לקח את השריקה הזאת. אז אתה יודע, הקבוצה האחרונה אולי שבסיטואציה הזאת בתקופה האחרונה יכולה לדבר על שיפוט זה הביקה. וגם היא נראית רע מאוד ברבע הזה מבחינת הגנתית, מבחינה, אתה יודע, אתה לא רואה את האש בעיניים של קבוצה שבאה, אתה יודע, לעשות פה, את, אני לא אומר לנצח, אבל לעשות את המקסימום נגד מכבי, אתה נותן למכבי את כל הדישים, כל הזריקות הפתוחות האלה, והשליטה מתחת לסל. כבר לא מדבר על משחק התקפה שאתה בא ועובר חצי מגרש ובום ויורה לסל ואת מאפשר למכבי לרוץ בצורה הכי פשוטה. כאילו שצריכים עוד קלעי שלשות, נכנס עכשיו דייוויד בלו, אוחיון, לג'יימס, חוגג. נסתכל לדאוול אין פאולים, רובינסון אין פאולים, לגילן ווטר אין פאולים, אף אחד לא עוצר בפאול. לג'יימס 15 נקודות עם 7 מ-9 מהשדה. והנה ההגנה מסתדרת למוביל את הליגה הזאת באחוזים, שון ג'יימס עם למעלה מ-70. הנה עוד חטיפה של מכבי תל אביב שבורחת עכשיו עם אוחיון, מחזיר לסמית ויש נקודות ויש פשוט ריצה היסטרית של מכבי תל אביב. אנחנו מדברים על 23-9 ברבע הזה, 14-2 בשתי דקות וחצי. זה גם אומר שההגנה, אתה יודע, מאפשרת התפרצות ומאפשרת נקודות קלות. ללא החטאה כמעט מכבי ברבע הזה, אולי שתיים כאלה היו לה. ככה זה כשההתקפות נראות ככה. חילופים, הביקה, שמונה, ג'ינבוי, עשר, ג'ינבוי, מוצליף. עוד נתון שמתייחס למתפרצות. הביקה קולעת את המספר העגול של 0 נקודות בהתקפות מתפרצות מול 18 של מכבי. גילן ווטר, היחידי שאיך שהוא שומר, אתה יודע, לא שומר, עזוב, הוא לא שומר. אני לא, אתה לא מביא זר רק בשביל שישפר ממוצעים. תשמור, מה זה, שון ג'יימס? מתי שון ג'יימס עשה 15 נקודים במכבי עוד באמצע רבע שלישי? אוחיון! אין ריבונד הגנה לביקה גם. אוחיון גבוה וזריז וכולם, כמעט עושה שתיים. תראה מאיפה הוא בא, מצד שמאל של הפריים, אופס, כמעט נעצר נקודות. ג'יימס עם 15 נקודות, ומשחק נהדר עם 6 ריבאונדים ושני אסיסטים, יורד לנוח. ריצ'רד הנדריקס במקומו. קהל של מכבי ככה מנומנם, מחכה להיילייטס, מחכה לקבל אותו, אותם ברבע השלישי. מכבי עולה ל-24-11 ב-6 דקות וחצי. עוד אחת נציף יוגב. שלוש דקות וחצי לסיום רבע מספר 3. אולי מברנר תבוא הישועה. כדור אצלו.
פורט. פורט. פורט שהוא מוריד כדור לרצפה. זה נראה רע מאוד. אוחיון! לא הבין אותו סמית, האמת? לא, אבל הוא סימן לו. כן, אבל לא צריך לעשות את זה. זה באמת הבא. כל ה... בלק מוריד אותו לספסל, ואוחיון אומר, איזה שטות. איזה שטות. ברנר. לא מאיים לסל ברנר, בכלל לא מסתכל על הטבעת. מה חדש פה? אתה יודע, טיפה, תעשה כאילו. תרוויח עוד איזה מיני יתרון. כל הרבע הזה הוא מכבי תל אביב. גויה אבל לא נכנסת, ליאור אליהו לא בעניינים כל כך הערב. הנה רובינסון. סמית עושה עבירה. גיא פניני, מוריד את הטישרט. תסתכל על הביקה, פאול אחד בשבע וחצי דקות. דרך כלל אתה רוצה להקריב איזה אחת או שתיים, ככה לעצור מומנטום, להעביר איזשהו מסר. כלום ברבע הזה. ברנר. עוד אחד! הוא עושה את החתיכות האלה על קו הבסיס חיתוכים. פרנק רובינסון וברנר יודע את זה ביד אחת. קודם כל טעות הגנתית של זו. אולי לעשות לב מה מכבי שומרים ברבע הזה, אבל בתקפה הזאת אנחנו קיבלנו רק חצי פריים. אבל טעות של בלו, אתה לא נצמד לפרנק רובינסון, כי פרנק רובינסון, אנחנו רואים גם לא מאיים מי יודע מה מבחוץ. כן, לא זרק בכלל מחוץ לקשת היום. הנה, אנחנו רואים גם מהקו, הוא לא מי יודע מה מצטיין. צריך להזכיר לכם הצופים, פול דילני, הקלעי הבולט של הקבוצה, קלעי אנג'ין הכי טוב בליגה דרך אגב. כבר בארצות הברית יש לו איזשהו קרע, נקע, מה שאתם רוצים, באצבע, האצבע של יד ימין הקולט, והוא למעשה גמר את העונה. משאיר את הבקעה להסתדר לבד בלעדיו. עכשיו היא חוטפת עם ברנר. אליהו עם החזה עושה עבירה. אליהו, עבירה ראשונה. 72-55. זו התוצאה, קצת יותר משתי דקות לסיום הרבע השלישי. אין מוטר יורד, טאוול חוזר. זה שהייתי רוצה לראות. אין מוטר באמת, אתה יודע, לא שומר ומחפש רק את ה... נקודות שלו בהתקפה, זריקות שלו מבחוץ, זה פאסבר קצת שני. הוא פורט. ניר כהן. דאוול. לא מצליח להעביר כדור. אליהו עכשיו, ואחד על ברנר. יש עליו עבירה. זה אחת הבעיות שאתה מסיים עם שמוליק ברנר. כולם הולכים לעזור, ושמוליק אבל לא חותך. שחקן שהנה, אתה מבין, ואז עזרה, גם ליאור קפץ וחטף את הכדור יפה. שחקן שנותנים לו דונם לזרוק, הוא עדיין לא יכול להיות לשחק בהתקפה כמשקיף בעמדה מייעצת. הוא כל הזמן צריך להיות בתנועה, לחתוך, ללכת לריבונד התקפה, לחתוך לכיוון הסל, ללכת לחסום. מסר את הכדור, לך תחסום. כן. ברגע שאתה חוסם ומתגלגל פנימה, יש לך אפשרות אולי לקבל את הכדור להיות קרוב לסל. אתה גורם לזה שההגנה יוצאת מהתבנית שלה, מתבנית העזרה. הכי הרבה עיבודי כדור בליגה למועדון כדורסל הבקעה עם למעלה מ-15 ויש לה כבר 12 הלילה. מה שברבע הזה העיבודים האלה זה בשפה שמכבי אוהבת להעניש. דאוול. פורט. ברנר לא פוגע. הריבון של אליהו, אולי לא עושה הרבה נקודות אליהו, אבל פעיל. ריבוטס, ריבוטס. כן, כן. הנה עכשיו, ליאור, מול כהן. לנגפורד, שבע לזרוק. בלו בפינה, אף אחד לא רואה אותו, אליהו מאבד. בין את הכדור. ברנר ריק שם, מתחת לסל, צריך לעשות מזה שתיים. ברנר. אלו היו הנקודות הראשונות בהתקפה מתפרצת של הבקעה, וככה אי אפשר לנצח. מכבי כמעט לא איבדה כדורים, מכבי רק בשתי דקות האחרונות הבקעה התחילו לשמור, אז יש שני איבודי כדור, רצופים. אליהו, לבלו, ללנגפורד, לטבעת, לליאפ, לקו העונשין. לנגפורד.
קיט למפורד מחכה לחצי צעד אליו כדי שהוא יוכל לחדור. שחקן יוצר ברמה גבוהה מאוד. רואים על הספסל של הביקה את איתי לב, אתה יודע, שחקן שאתה לא כל כך מבין למה הוא לא משחק, מעליו תואר חיימוביץ' שנה שעברה בהפועל תל אביב, השנה בבקעה כמעט ולא רואה פרקט בכלל. תואר חיימוביץ' התחיל השנה, אם אני לא טועה, בהפועל עודפים תל אביב, משהו כזה? משהו כזה, כן. 20 הפרש, מכבי תל אביב ברבע של 30-15 מול ה-57 של הבקעה. יש עוד הרבה זמן לשחק. אפשר לעשות כאן עוד קצת רעש ובלגן אם אתה מהפקעה, אבל משהו חייב להשתנות דרמטית ברבע האחרון כדי שזה יקרה מבחינתם. לא ככה. אולי ככה. גם לא ככה. פניני. אוחיון צד שני לא מקבל. עכשיו בא לאמצע. יש לתת. צועקים בבקעה, יש עבירה לתת. בואו נראה אם ישתמשו בה ומי ייתן אותה. סקואר מעניק. יוגב אוחיון עם כדור האוט מול הקהל האדיש משהו של מכבי תל אביב. הנה אחת מבסוטית. אתה יודע איזה משחק זה של הקהל? קהל כבר קרוב ל-40 משחקים השנה בנוקי, אתה יודע מה זה? הקהל הכנה כאן את האוטו פעם ראשונה בתחילת העונה, ומאז הוא פשוט בא ברגל. בלו עושה נקודות בזמן, אסטרון מאשר את הנקודות. איזה רבע חלומי של מכבי תל אביב, 32-15, 22 הפרש, שליטה מלאה של האלופה. עוד רבע אחד לפנינו, 10 דקות של כדורסל, הודעה קצרה, ואנחנו חוזרים. אני התאהבתי השבוע. אתה רוצה שאני אדבר משהו? שחר של יום חדש. אין מספיק כדורית. מה עוד? כדורסל! חמישיות, שלישי אחרי חציות הספורט, מספורט 5 פלוס ומספורט 5 HD. ימים של אליפות בערוץ הספורט. יום שישי, כנס דיון על חוקי הליגה בשנה הבאה. קודם כל, מה עמדתך? אני חושב, אני חסיד של הכדורסל הישראלי. אני מלווה נבחרות הרבה שנים, המצב לא הכי טוב, והגיע הזמן לעשות שינוי אחרי שניסינו בשנים האחרונות את הכל, בוסמנים, זרים, מתאזרחים, ניסינו את כל הווריאציות, והגיע הזמן לתת את המושכות לשחקן הישראלי. איך עושים את זה? אני, העמדה שלי, אני מצדד בחוק הרוסי, אבל לדעתי אסור יותר מ4 שחקנים בטופס. מה לגבי ההצעה של מכבי תל אביב וגם מבחינת בית פיינל 4 במקום פיינל 4? בוא נגיד ההצעה שלהם שווה דיון. אי אפשר לפסול אותה על הסף, יש בה משהו, אבל עדיין הפערים הם כל כך ענקיים בתקציבים בין הקבוצות, שלדעתי כרגע פיינל 4 זה השיטה הכי הוגנת שאפשר למצוא. מוטי אמסלם מייצג למעשה את הקו שהוא פחות או יותר של כל הקבוצות שהן לא מכבי תל אביב. בעד השחקן הישראלי, בעד פיינל 4. יהיה מעניין לשמוע מה יעלה הדיון ביום שישי באיגוד הכדורסל ובמינלת. לא, יום שישי זה לא דיון באיגוד הכדורסל, זה כנס שהמינלת עושה. שהמינלת, כן. תמיד שהיא בלחץ, היא לא יודעת מה להחליט, אז היא עושה איזשהו כנס מקצועי, מביאה את כולם. אבל בסופו של דבר ההחלטה שתתקבל, זה גם אני יכול להתערב איתך, בסופו של דבר ההחלטה שתתקבל יהיו 5 זרים בטופס ו3 על המגרש, חוק רוסי אבל עם איזושהי הגבלת זרים, לא מצב שאתה יכול לרשום 7 זרים בטופס ולשתף. את ההחלטה מכבי תוכל לבלוע, כי בסך הכל זה מכבי, מכבי הולכת ל6 זרים בשנה הבאה, אז יהיה לזר אחד בחוץ פעם בשבוע, זה לא נורא, את הצפרדע הזאת יכולה לבלוע. הקבוצות מבחינתם, אתה יודע שהם לא, אתה יודע, לא כל הקבוצות מתות על השחקן הישראלי, כי השחקן הישראלי בסופו של דבר עלויות מאוד מאוד גבוהות, רוצות יותר זרים. תשמע, מה אני אגיד לך, פיינל 4 אני נגד, אני חושב שפיינל 4 מצאת עצמו, צריך לעבור לשיטה של best of 5 בחצי הגמר, best of 2 בגמר, איזה סוג של, אתה יודע, איזה שלב ביניים לקראת חזרה לכל הסדרות, אבל אני לא אוהב את האיומים של מכבי.
מכבי תל אביב היא הנציגת הליגה הישראלית, דייבי בלט לא יכול לאיים עלינו, לא יכול לאיים שהוא יעזור את הליגה, זה איומי סרק, זה איומים שלא מוציאים את מכבי תל אביב בכבוד. מכבי תל אביב כל השנה מטריסה כלפי מתנגדיה, אנחנו הקבוצה של המדינה, אנחנו מייצגים את המדינה ביורוליג. אם אתם מייצגים את הליגה הישראלית ביורוליג, אז מה אתם מאיימים לעזוב אותה? מה, אתם מייצגים שם את הליגה האדריאטית? אתם כל הזמן טוענים שאתם הקבוצה של המדינה, חשוב לכם השחקן הישראלי, אז אתם עוזבים את הליגה הישראלית? לא, לא, לא נכון, לא... יש ביטויים יהירים מדי. יש דברים בגו, אני דווקא רוצה להגיד... שזה יפה, ומה שנקרא בוגר מצד הנהלות הקבוצות, להגיע למסקנה שהחוק הרוסי עשה טוב לכדורסל הישראלי, עשה טוב בסך הכל לשחקן הישראלי, ואפשר... עשה טוב לחשבון הבנק שלו. בסדר. לא קידם את השחקן הישראלי, כי השחקן הישראלי לצערי גם יותר חשוב לו, יותר חשוב לו החשבון כן. בנק מאשר ההתקדמות שלו, זה לצערי. אבל נשאלת שאלת הקהל, מה הקהל רוצה לראות? האם הוא רוצה היילייטים מזויפים, מה שנקרא, של שחקני, של שכירי חרב מחוץ לארץ? הוא רוצה לראות את השחקן הישראלי לטוב ולטוב ולרע. אני חושב שיש נטייה לשחקן הישראלי, וגם ראשי הקבוצות מריחים את העניין הזה. כולנו בעד השחקן הישראלי. כשאתה הולך היום עם שחקן, עם ילד בן 15, בן 16, מה אתה משדר לו אם אתה רוצה פה זרים בלי הגבלה? יפה, יפה. איזה סיכוי יש לו לשים דריסת רגל פה? אם אתה רוצה חמישה זרים פה על המגרש, זה מה שיקרה בסוף, לא, חמישה וחוק רוסי. חמישה בתופס. ליאון ליאון, תואר חיימוביץ'. כנראה ראה את השידור שלנו, או מישהו בקבוצה שלו, החליט לתת לו לשחק, וכבר הוא גומל באסיסט יפה. הוא שומר עכשיו על יוגב אוחיון, מספר 23 בכחול. שון ג'יימס עכשיו. 10 לזרוק, 2 עליו, אוחיון מוצא את עצמו תחת הסל, להניח 2, אחד טוב יש גם ליוגב. פסר נקודות במאזנו עם 6 אסיסטים, 2 ריבאונדים על הדרך. חשוב, אבל פשוט נהדר של שון ג'יימס, תשמע, יש לו 3 אסיסטים גם. חיימוביץ', חיימוביץ', חיימוביץ'. שם שם גילן ווטר מתקן. דייביד בלט אומר, איך לא לקחנו ריבאונד, איך לא הורדנו לו את היד, איך כלום. דיוויד אבל בכושר, אתה רואה 83 משחקים, משחק המאה ומשהו שלו כבר השנה, אל תשכח שיש לו לנסוע לוונצואלה עם רוסיה. כן. הוא ישבור את סי גינס השנה, הוא יגיע ל-130 משחקים, הוא יגיע לאולימפיאדה. הוא גר במטוס. בלו, לא זורק, מעדיף ללכת ליאפ. נצר בעברה. מה יהיה עם דיוויד בלו? לא הערב, אלא בשנה הבאה. מה יהיה? רק הוא יודע. זה עבודה גדולה למכבי, אם הוא לא יהיה... תשמע... עזוב את המספרים היבשים, את ה-45% מהשלוש. שחקן ש... כל רגע שהוא על המגרש, הוא מרתק שחקן אליו. נמצא במגרש, למרות גילו המתקדם, מה שנקרא, הוא משתפר, הוא משתפר. רק בעונה השישית שלו, למעשה במכבי, תזכור, זה קדנציה שלישית שלו, הוא היה, הלך, חזר. לא לקחו איתו אליפות, לא לקחו איתו כלום, הלך עוד פעם, חזר. שיפר אספקטים, נהיה יותר דרייבר לסל, נהיה יותר שחקן הגנה, התחזק קצת את היד שיש לו, אין להרבה בעולם. ומה שמדהים, אתה יודע, שדווקא כשקו השלוש התרחק, אתה גם מגלה יותר את החשיבות שלו. כן. ימים יגידו מה בסוגיה זו. רובינסון. השלשה שלו מתגלגלת החוצה, קצב השלשות נרגע קצת, האחוזים קצת יורדים, שתי הקבוצות עם 8 מ-18, שזה 44 אחוזים. הפרש 20-22 הנקודות נשאר לו כבר דקות ארוכות, ואם לא יקרה משהו קיצוני, הוא גם יישאר עד לסיום. לסיום הזה יגיע בעוד 7 דקות ו-40 שניות מעכשיו. חיימוביץ', כהן. רוצה שלשה כמו בחצי הראשון, הפעם זה לא קורה. פגיעה אחרונה ביד של ג'יימס, אומר עומר אסטרון. איך תראה את הריפלי, שון ג'יימס אומר לו. שולחים פה את כל השופטים למצלמות, בוא נראה אנחנו. נראה שגילים אותו... לא יודע, לא יודע. אסטרון היה קרוב, ניתן לו את הקרדיט. אשכנזי רוצה את דאוול. על הפרקט, רוצה את גילן ווטר, על הספסל. כן, גילן ווטר, אתה יודע, סוף סוף עלה גבוה, מתח שם כנראה נפסע או משהו.
חיימוביץ', פרנק רובינסון, גופו רץ לשלוש, חופשי בחוץ, כהן, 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 יש נקודות, הולך אל הקו, עשה פה פעולה יפה. העובדה שאתה קרוב לשחקן שיכולת חסימה כמו שון ג'יימס, אבל אתה קרוב אליו, אתה יודע, אתה מרגיש קודם כל את הגוף שלו, אתה נותן לו לקפוץ ואז זורק, הסיכוי שלו לחסום הוא די קטן לעומת העובדה כשהוא בא לעזור. פלייאוף בישראל, פלייאוף גם ב-NBA, אנחנו עם שידורים ישירים, תעקבו אחר לוחות השידורים שלנו בשישי, בשבת, בראשון. כרגע אנחנו בסיבוב הראשון שם למי שלא מעודכן, בכל משחק משחק. שיקגו מול פילדלפיה, זה השידור הבא שלנו, משחק מספר 3. במוצאי שבת ישחקו הקליפרס מול ממפיס, וביום ראשון דאלאס אוקלאומה, מלחמת עולם. הקהל של אוקלאומה בא במשחק ראשון עם הגופיות התחלת, זה שזה היה של דאלאס, ובמשחק 2 הוא בא עם לבן. כן. מה? אסור לו לבוא שחילקו גופיות. לא, אבל לפחות אחיד העניין הזה. לא באים גם וגם. אתה יודע, יצא לי לבקר במיאמי באחד ממשחקי הפלייאוף בשנים האחרונות. כולם שם לובשים לבן, מביאים את זה מהבית בפקודה. זה נראה כמו בית משוגעים אחד גדול. והקבוצה שואבת משם אנרגיות. חבל על הזמן. פסק זמן טלוויזיה, 86-65. מכבי תל אביב. אהבתי השבוע. אתה רוצה שאני אדבר משהו? שחר של יום חדש. אין מספיק כדורי. מה עוד? כדורסל. חמישי, שלישי אחרי חדשות הספורט. מספורט 5 פלוס ומספורט 5 HD. עכשיו גם ב-HD. מי אלה ביציע? תן לנו הסבר. משפחת סער בהרכב מלא. למה היא מקנחת את האף עכשיו, אתה מבין? חולה, מיזוג, אצלך בבית או באולם? אין מיזוג בבית. הבנתי, יפה יפה. עד יוני לא צריך מיזוג בבית. אבל כזה גביר יש, תגיד, נשמע צריך מיזור. צודק. אז התייחסנו כל המשחק לשלשות, למבול הזה שהגיע במחצית הראשונה מצד הבקעה, בחצי השני, אלי, 1-7. איך דיוויד בלו הגיע לפה, תגיד? גלדסטון, מה רוצה דיוויד בלו בפסקי הזמן, ואיך הסתיים האחרון? אספר לך דווקא משהו אחר, איך הסתיים האחרון, נכון? צודק? מי לדעתך צעק מכבי תל אביב בסוף פסק הזמן ובכלל הערב, ומאחר וטל בורשן לא התלבש, הוא לא על הספסל. הקפטן. שמעון מזרחי. לא, לא שמעון מזרחי. פניני או בלו. אבל נכון, גיא פניני, אולי מכין את הקרקע. כן, הקפטן הבא. כן, הקפטן הבא אולי. מה עם זלמנסון, תגיד? מה אתם אומרים, יקבל דקות חברים, אבא שלו פה ביציאה, מת שהוא ייכנס. לפי דעתי היה צריך להיכנס לפני 10 דקות כבר. מה שכן, הוא לא הושיע את הנוער של מכבי, הנוער של מכבי לא עלה אפילו לא עלה לחצי גמר הפלייאוף בנוער. אני מאמין שייכנס. רשמנו, בינתיים מי שזוכה בהימורים זה דולפן, העורך שלנו. So far so good מבחינתו. 21 הפרש מכבי תל אביב, דיוויד בלו יורד לנוח, ליאור אליהו, על הפרקט לעוד 5:44. של כדורסל. יחד איתו לנקפורט, מיט, ג'יימס ואוכל. דיוויד תישאר, כמו שהקהל מסגל לעצמו בתקופה האחרונה. קריאות כמובן לעברו של דיוויד בלו. נסוף אולי להשפיע על ההחלטה שלו לגבי שערות בסגל גם בעונה הבאה. עבירה של פרנק רובינסון על ליאור אליהו, תשלח אותו לקו. מה עשה אליהו הערב? 9 נקודות, לא הרגשת בכלל. דיוויד בלו עשה קצת יותר. עבירה זו אלה.
3-0 להפועל תל אביב בחצי גמר גביע המדינה בכדורסל. מה זה אומר לאוהד? מה זה אומר לאוהד ארז אדלשטיין? יום שישי, משחק אש. הפועל תל אביב נגד נס ציונה, משחק שלישי. אז הפועל תל אביב כדורגל עושה את שלה. כנראה מנצחת את רמת השרון של שיה 3-0. דקה שם לסיום הערכה, רק בהערכה נשבר שם, נפתח שם הסכר. אחרי זה מכבי חיפה תשחק מול אשדוד, יהיה מעניין. יהיה מעניין, אני מניח, גם בשאר הסדרות של ליגת לוטו ברבע הגמר, כי כאן העסק הולך לכיוון אחד עם הניסיון הזה של סמית שנראה עקום. פורד, חיימוביץ', גיא פיני ייכנס ליך שיזדמן לו. שלושת אלפים, אולי 3,500 צופים פה. בתוספת משפחת צער, אתה אומר, כולל. יש 4,000. לא רע. כולם מתרכזים ביציעים המרכזיים, למטה, וזה יפה. יש הזדמנות ככה לצ'פר את המינויים הוותיקים, מורידים אותם לפרקט. גם יפה. דאוול רובינסון כהן, יחד עם חיימוביץ' ופורט. זו החמישייה של אשכנזי, שרוצה עכשיו את גרינבוים. במקום גור. תשכח שהיה פה גלובטרוטרס אתמול, מחר, יכולים להשאיר את פרנק רובינסון לגלובטרוטרס, לא? לגמרי. איזה רחפן. אתלט, באמת. גדול. איזה קבוצה בכדורסל הישראלי נקראה הארלם גלובטרוטרס? נראה אותך, שידור. אליצור נתניה. אפרופו אליצור נתניה, ראיתי את קארל נברסון, אז היה... נכון, מאמן בלוד, לא? כן, דיברתי איתו עברית שוטפת. בחור נהדר לדור הצעיר שלא זוכר אותו, היה חלק מרביעיית מופלאים. או, הנה, ארז גוריון בא. פאול טכני גם, למי? תכף נראה. התייעצות עם אסתרון, על מה היה שם ולמה. זה... שעון 24 הסתיים. תראה, זה עבירה טכנית. לא הבנתי. היה פאול ניר כהן על שון ג'יימס ביצע פאול. בוא נראה. הנה, במצב הזה. קודם כל, עבירה של שון ג'יימס על ניר כהן. עכשיו, מה שקרה שבמכבי התרעמו על הפאול, דווין סמית אמר את מה שאמר, אז קיבל פאול טכני. עכשיו, הבעיה היא שפתאום אין פאול. כן. אין פאול, אז אם אין פאול... אם אין פאול, אז נגמר שעון ה-24, הכדור עובר. זה אחת הבעיות של השופטים, אתה מבין? חצי ראשון הם הרגישו שאולי קיבלו באיזה מהלך שניים את הביקה. מחזירים. כל הזמן אתה מחפש להחזיר, אז החזרת איפה שלא צריך. החזרת את הביקה למינוס 20. תורך אימוביץ, ממשיך לקבל את הקרדיט. לנהל את ההתקפות של הבקעה בדקות האחרונות. הזכרנו את קארל נברסון, אז היה שם דני ברכה וארבעה זרים. ווילי סימס, ג'יימי הול, טרי פר, איזה קבוצה. ג'ף פאל. ניל גילמן היה הספונסר. ניל גילמן אמר שעשיתי קבוצה ב-$100,000. ומי אימן? הבוילר, יוסי הררי. הבוילר. ליצור נתניה המשוגעת של שנות ה-80. וואו, איזה משחקים הם נתנו פה. מכבי היו פה, הובילו עליהם 22 הפרש במחצית, הם... ב-7 דקות סגרו את ההפרש הזה. כן. אני זוכר... היו ימים בכדורסל הישראלי שקבוצות היו מעתיקות את המשחקים הביתיים, אם זה, אתה יודע מה, לפעמים חולו, לפעמים ליצור נתניה, לפעמים הפועל תל אביב היו משחקות פה. באותה עונה, ב-1 באפריל, יצא כתבה במעריב שניל גילמן מביא את דוקטור ג'יי לאליצור נתניה עם תמונה שלו בשדה התעופה עם זר פרחים. היו ימים, אתה מבין, שהאחד באפריל כיכב במתיחות של הכדורסל הישראלי, זה כבר לא חוזר. אני זוכר מתיחה אחת שגומלסקי עובר למעט מכבי. נראה לי קצת יותר הגיוני מאשר שדוקטור ג'יי ינחת פה באליצור נתניה. זה דוקטור ג'יי הגדול של שנות ה-80. מכבי שוב חוזרת לפלוס 22. הכדור אצל פרנק רובינסון, יש עוד 4 דקות לשחק. מכבי תל אביב קולעת הכי הרבה נקודות בליגה עם 88 בממוצע למשחק. עברה כבר את הממוצע הזה. בוא נראה את ההגנה שלה. חיימוביץ', מה עושה?
שנייה לסוף, רובינסון משחרר, בחוץ, רובינסון אוכל בכדור. רובינסון עכשיו לבד, זה הולך החוצה. התפרצת של הצהובים. חמישה על שלושה, בלו לפניני לשלוש, חוש. מחצית שנייה, מה שנקרא, הנה חברנו זלמנסון, תכף ייכנס, מחצית שנייה לפרוטוקול, רבע אחרון בטוח. הנה רועי גלדסטון שלנו, בא אלינו, דופק לנו בגב ואומר, חבר'ה, ידעתי על מה אני מדבר. תקשיבו למי שצריך להקשיב. זלמנסון נכנס לשחק, אבא פה, יכול לראות את הילד. לעוד שלוש דקות וחצי של כדורסל. אנחנו עם ילד, אנחנו מתכוונים לנער בן 17, בחור גדול. כמו שאומרים, זה עוד יגדל, מה שנקרא. אין הרבה כאלה גבוהים גדולים בכדורסל הישראלי. גרין ווטר על סוף שעון, מכפיש שלשה וכל מה שנכנס בחצי הראשון. לא מתקרב לטבעת בחצי השני. אז עידו זלמנסון בחמישייה של דיוויד בלאט יחד עם פניני, אליהו, בלו ויוגב אוחיון. עידן, סליחה, זלמנסון כמובן, זו חמישייה ישראלית. הנה זלמנסון, יש לה נקודות, גל פניני דואג שזה יהיה קל קל. 26 הפרש, הפער עולה ומשתולל, כשיש לנו עוד 3 דקות לשחק. גילן ווטר, פרנקי רובינסון. סקוורר, פוגע, אפרופו חילופים, תרצה הספסל, אז למה לונשטיין, כן? לונשטיין בחור נהדר, באמת. מוותיקי הכדורסל הישראלי בסופו של דבר. התחיל ככה כנער אימונים, נער פוסטר, במכבי, אני מתכוון העונה. פה ושם, טועם כמה דקות, מקבל הזדמנות. לא קלה נקודה השנה בליגה, אתה יודע? לא בטוח. לא, לא קלה, בדקתי. זכרו לי איזה שלשה ב... זה היה באפולה בגביה. כן. נכון. אבל עשה קריירה נדירת בגרמניה. אלון שטיין, אני זוכר בדיוק את הקבוצות הישראלית שם, אבל לא מעט שנים, במשכורת של 6 ספרות ביורו. בחור שמבין עניין, מבין כדורסל. קלאי גדול. קלאי גדול. למה, היה מגיע לו הרבה יותר דקות השנה בכל ה-88 המשחקים האלה של מכבי שיחקה. אז הנה הוא אלון שטיין עם התקפה הזאת של מכבי. פניני, אליהו לזלמנסון, מקפיץ את פורט וילך לזרוק מיוחד. איך פורט נראה קטן לידו. פורט בחור גדול. הנה זלמנסון האבא, מבסוט, יושב לו בשורה הראשונה, דרך על נוגיה. יש דמיון האמת, הילד. יש דמיון. אליהו יורד לספסל. אנחנו הולכים על שון ג'יימס, השחקן המצטיין של המשחק. איזה יופי, אבל זלמנסון, אתה יודע, משחרר זריקה יפה מהקו. תמיד איתך, יונט. כי לכל שבוע יש סוף שבוע. שברולט אורלנדו, רכב פנאי עם 7 מקומות ישיבה. תגיד, זה טורנדו מצ'וכלל יותר מרונלדו? ברור, זה טורנדו. טורנדו, מזגן איכותי לחיים. קבי תל אביב תנצח את המשחק הראשון בסדרת רבע הגמר שלה מול מועדון כדורסל הבקעה, בהפרש שיינוע סביב ה-20. שאלה גדולה אם יהיה יותר מ-18. יהיה יותר מ-28 בקצב הזה. זה הספסל של אשכנזי, גם הוא פרקט. ולחצי הזה קוראים חן שרעבי, בן 19. שתואם קצת נוקיה, אף פעם לא מזיק. סקוורר על הקו. פתח לא רע סקוורר. נעלם במחצית השנייה כמו כל הקבוצה שלו. לא עושה הטעויות, אתה יודע, לא זורק זריקות משוגעות. שחקן מאוד יעיל שמאמנים אוהבים, נותן את הנשמה, הגנה והכל. סקוורר.
אבל זה לא מספיק, לא מול מכבי תל אביב, לא פה. אלון שטיין, לא הייתי משאיר אותו פנוי מחוץ לקשת, שרבי נדבק אליו. ניני זלמנסון, אוחיון, שטיין לשלוש, אמרנו נקודות ראשונות של אלון שטיין בליגה, שלשה עשירית של מכבי תל אביב במשחק הזה, וההפרש 23 הפרש. כל מי שראה פרקט היום במכבי תל אביב גם קלה. פניני מחפש את שטיין עוד פעם, רואה את זלמנסון, זלמנסון עושה את התנועה עם הזריקה ואין לו נקודות. אם הוא מכניס את הסל הזה אני מחליף אותו עם שון ג'יימס ומצטיין של המשחק. לא, אבל הוא ברח החוצה טיפה, אתה מבין? בגלל זה שרבי צועד. אני חייב לרכב עליך עם עניין המוסלי, אין מה לעשות. לא נגמר. מה אתה? יפה, יפה. התהללת קצת כמפתח. לא התהללתי, תשמע. האמת, תשמע, מי שראה את המחצית הראשונה אמר וואלה, לך תדע. אבל הביקה הפתיעו אותי לרעה ביכולת ההגנתית שלהם, תשמע. קבוצה, בסדר, אתה לא בא לנצח את מכבי, לא באו, אבל אתה לא יכול לראות ככה בהגנה, שמכבי הרי מחפשת את ה... היה פה רבע שלישי שסגר עניין, זלמנסון סוגר עוד שתיים בתוך הצבע, הקהל מבסוט, הספסל של מכבי מבסוט, שהיה ניצחון. הוא אכן צהוב. 1-0 בסדרה שתעבור לאולם בגני תקווה למשחק מספר 2 ולאחר מכן לכאן. זלמנסון עידן, זה האיש, אלו הנקודות, יש לו כבר 5. לא רע. שאלה גדולה זה אם הסדרה תיגמר 3-0, יהיה למכבי תל אביב 12 ימי חופש. מה שלא היה לה גם בחופש הגדול. יכול להיות שהיא תיסע לעוד מסע באדריאטי. איזה מחנה בבורמיו. כן, כהכנה. כהכנה לפיינל פור. הם צריכים להגיע ל-100 משחקים השנה, לא? ימצאו איזה בסיס של חיל האוויר לתרגל. מול איזה טייסת. מורת. 76 נקודות, עושה כאן מועדון כדורסל הבקעה. ואתה אלי מפסיד את המוסלי, נא להעניק אותו לאיתן דולפן, העורך שלנו, או למוטי אברהם, הבמאי. המשחק הזה מסתיים, 99, מכבי תל אביב, 76 למועדון כדורסל הבקעה, משחק של שתי מחציות, רבע שלישי של 32-15, סגר למעשה את הסיפור, מוקדם, ומכבי תל אביב עולה ל-1-0 כליל. לדעתי, אם היה איזה סוג משחק בסדרה שהביקה יכלה להתקרב, אולי אתה יודע לדגדג את מכבי, זה דווקא היה המשחק הזה. מכבי עם 8 שחקנים, מכבי קצת מגמגמת חצי ראשון מבחינת ההגנה, אבל אם אתה לא שומר נגד מכבי, מכבי כבר ברוטינה שמשחקת, תשמע, היא רצה, היא קולעת, אין לך הרבה סיכויים. כולם קלו במכבי תל אביב, כל מי שפגש את הפרקט הערב, אנחנו רואים 5 שחקנים כאן בדו ספרתי, אוחיון ולנקפורד עם שלהם, כך גם תחת הסלים, דווין סמית ב-14 שלא הרגשת, המליאה הוא היה שותף, כולם למעשה לחגיגה עוד אחת לאוסף של מכבי תל אביב. טרוי קילינגזוט, קילינגווטר היה נהדר בחצי הראשון, הם היו מתים שקילינגזוט יהיה היום. במחצית השנייה נעלם, כמו כולם. ראינו כאן 19 ניסיונות מוצלחים מחוץ לקשת לשתי הקבוצות. ראינו כאן משחק צמוד במחצית ראשונה, חד צדדי במחצית השנייה. כן, אחד מאנשי מכבי בא אלינו ואומר עוד 4 משחקים למתנאי, כמו שנקרא. כן, הוא עושה חשבון עם עוד 2 ניצחונות על הבקעה, הם עולים לפיינל 4, ואז חצי גמר, וגמר, אפשר ללכת לישון. אבל עוד חזון למועד,